עדשות מגע AccuView, הבחירה של האופטומטריסט שלי. הבת שלכם לא אוהבת להרכיב משקפיים? הבן שובר משקפיים בכל משחק כדורסל? בני נוער וצעירים רבים נהנים מהיתרונות של הרכבת עדשות מגע בגיל ההתבגרות. הרכבת עדשות מגע תורמת לתחושת הביטחון העצמי ומסייעת לביצועים משופרים בכל פעילות ספורטיבית. לצעירים אני ממליצה לבחור בעדשות מגע חד יומיות One Day AccuView Moist וליהנות מנוחות שימוש מרבית. בכל בוקר מרכיבים זוג חדש ורענן. באמצעות טכנולוגיית לקריון הייחודית, הוטמע בעדשה רכיב עתיר לחות, המשמר את תחושת הרעננות והנוחות מבוקר ועד ערב. גם כשמדובר ביום-יום, בחרו בעדשות המגע AccuView, כי עיניים יש רק שתיים.